לא הכנסנו עד כה דלק לתוך רצועת עזה. אנחנו בודקים יום יום את המצב ברצועה. שימו לב שכבר מעל שבוע אומרים לנו מחר ייגמר הדלק בבתי החולים, הוא עדיין לא נגמר. אנחנו נראה מתי היום הזה דלק יועבר עם פיקוח לבתי החולים, נעשה הכל שהוא לא יגיע לתשתיות חמאס, שהוא לא יגיע למטרות של לחימה, אלא באמת למטרות של טיפול בחולים.